ניצן פגש את קובי ליום אחד בהגשמת משאלה לילד, וזה מה שקובי כתב לו אחרי יומיים. היי חברים, היום אחרי שבועיים אני מעכל את החוויה שעברתי עם עמותת משאלת לב, שניצן קליין היה אחד האחראים על ההפקה של הגשמת משאלת לב לבני שמחלים עם מחלת סרטן. מאז אותו יום אני עוקב אחר הפרסומים של ניצן. כל אחד יכול להיות מאמן אישי שמרצה על התפתחות, מטרות, שינוי, הזדמנות. אבל כשזה מגיע מניצן שלפני כל המילים הגדולות האלה יש אדם עם נתינה ללא כל תמורה, אז המשמעות של המסר שלו היא הרבה מעבר למילים. ניצן מיישם את התיאוריה שלו בחיים האמיתיים. הגשמת המשאלה לדניאל במסגרת עמותת משאלת לב נתנה לנו פרספקטיבה אמיתית על החיים ונתנה פירוש נוסף למילים כמו העצמה אישית ודרך למטרה בריאות. אז ניצן היקר, שבועיים אחרי מתחילים לחלחל לי המסרים שדיברנו עליהם במהלך אותו יום נפלא ומרגש. חובה עליך להעביר את המסרים האמיתיים שלך בפני כמה שיותר אנשים. אוהב ומעריך טוב. ובנוסף רציתי לצטט אחת מחוות הדעת על ניצן באתר של פיו. היה מאוד קשה לבדוק, ממש היה קשה לבדוק. בחרתי בכל זאת אחת. ניצן קליין מעביר סדנה להפוך מניצן לטבח. על הסדנה שמעתי לפני זמן רב הזמון שהיקום כנראה מסדר. הגעתי בסופה האחרון לחוות את הסדנה. מה היה שם אני לא יכולה לתאר במילים, כי יהיו אלה המילים שלי. אני יכולה לומר שיצאתי מ3 ימי סדנה מפוקחת. ניצחתי מקום שהיה לי כחידה, מקום שהסתרתי מעצמי הרבה מדי זמן. אחרי חוויות רבות בסדנה של מדיטציות אקטיביות ועוד הרבה דברים נוספים, אני יכולה לומר שאני מרגישה שנולדתי מחדש. חבר שראה אותי ביום ראשון אחרי הסדנה אמר לי, זיווה, את נראית אחרת. והאמת שאני מרגישה אחרת. לניצן יש את זה בענק, ראיתי זאת רק בסדנה. יש דברים שצריך להבין דרך הגוף. אני מרגישה שהענקתי לעצמי מתנה גדולה. כדאי גם לכם לאפשר לעצמכם את המתנה הזאת. על כל סיבה שתספרו לעצמכם ולסביבה למה לא עכשיו, היא בדיוק המניע הכי חשוב שבגינו אתם צריכים את הסדנה. שיהיה בהצלחה, וניצן שואל מה זו הצלחה בעיניך. יאללה, קחו את עצמכם ברצינות, שחררו את הגורמים המעכבים, והצטרפו אלינו לבית שאנו פותחים עבורכם. ואהבה גדולה לניצן ולכל השותפים שלי בחוויה. זיווה זה מסע סוציאלי. מה שאני עושה בסדנה דבר ראשון זה לצאת רגע מהנוחות. אז כדי לצאת מהנוחות לא תחליפו מקומות שניים. כמו שאלה שכבר ראו אותי ב10 דקות, אתם יודעים שב10 דקות שלי אני מעביר חוויה בדרך כלל. היום בחרתי לא להעביר חוויה, לדבר דווקא על התיאוריה. אני רוצה לדבר איתכם על 2 מלכודות שאתם ואני נמצאים בהם בחיים. והן מדברות דרך 3 מושגים. מושג אחד זה זה, מושג שני זה זה, והמושג השלישי זה זה. אני חושב שחלקכם, אלה שהיו בסדנות, מכירים את המושגים האלה, אבל בואו תסתכל על זה ממקום אחר. קודם כל, מה זה have? שיש לי. have, מה שיש לי, נכון? יש לי בית, יש לי משפחה, יש לי כסף, יש לי הצלחות, יש לי יום הולדת. מה זה do? מה שאני עושה. מה שאני עושה, מה אנחנו עושים? עובדים, נושמים, רצים, מטיילים, נעלבים. ומה זה בי? מה זה בי? להיות. בי זה אני. בי זה מי שאני, ההוויה שלי. רוב בני האדם, או למעשה כל בני האדם, נמצאים באחת משתי המלכודות הבאות. המלכודת הראשונה היא זאת.
סליחה, נעשה את זאת דווקא ראשון. do, have, be. אוקיי? אם אני אעשה, אז יהיה לי, ואז אני אהיה. לדוגמה, אם אני אעשה מה? אם אני אעבוד, אז יהיה לי... כסף. אוקיי, אעבוד, כסף, ואז אני אהיה... מאושר. מאושר, אחלה. או אם אני אטייל, אז יהיה לי... כיף, ואז אני אהיה... אל תגידי לי מאושר. מה שקוראים? אז אני אהיה... מסופק. אוקיי, מסופק. אוקיי? מלכודת אחת. המלכודת השנייה היא זאת. have, do, be. כלומר, אם יהיה לי, אז אני אעשה, ואז אני אהיה. לדוגמה, אם יהיה לי כסף, כולם מביאים כסף. אם יהיה לי כסף, אז אני אוכל לפתוח עסק. אני אהיה עשירה. לא, לפתוח עסק זה לא... לא, אם יהיה לי כסף, אז לא צריך לפתוח עסק. אם יהיה לי כסף, אז אני לא צריך לעשות כלום. אני לא צריכה שנייה. אם יהיה לי כסף... אקנה דברים, בואי נגיד ככה, לא דווקא BMW, ואז אני אהיה... תפסיקו למאושר, מה אני אהיה? שמח. ממומש, אוקיי, ממומש, אוקיי? או אם יהיה לי אסנת זה בשבילך, אם יהיה לי בז, אז אני אעשה, אז אני אעשה. ובסקס אני כותב ככה, שלא זה, ואז אני אהיה, מסופש, נאהב, אוקיי, נגיד אוהב, בסדר? כן. מכירים את זה? חיים את זה? כל הזמן. ובכל זאת אני אומר שיהיה לי מלכודות. למה אלה מלכודות? כי מה? איפה התנאים? כל הזמן יש תנאים. תנאים? אם יהיה לי אז אני אהיה. רגע, סוף 4. אם יהיה לי אז אני אעשה ואז אני אהיה. אוקיי? או אם אני אעשה אז יהיה לי ואז אני אהיה. תנאים. נכון. אם אז לגמרי. על מה התנאי? על מה? על משהו. על הבי. הדברים שאינם. על הבי, על מי שאני. זאת אומרת, אם יהיה לי, אז אני אעשה, ורק אז אני אהיה. או אם אני אעשה, אז יהיה לי, ואז אני אהיה. אנחנו מתנים את הבי. עכשיו, בינינו, כמה אנחנו יכולים לעבוד? כמה? קצת. ועוד קצת, ועוד קצת, ועוד קצת. כמה אנחנו יכולים לטייל? הרבה, ועוד הרבה, ועוד הרבה. אוקיי? כמה כסף אנחנו יכולים שיהיה לנו? מיליונים. המון. זאת אומרת, כמה בני זוג? המון. לא התקבלתי על חתונות וגם זה יש כאלה. זאת אומרת, כל אלה שואפים לאן? שואפים לאן? לאין סוף. במתמטיקה, כשיש תנאים של משהו ששואף לאין סוף, זה אומר שמתי אני אגיע למה שאני מתנאי? אף פעם. אז איך יוצאים מזה? קודם כל אתה ואחר כך, ממך יצאו כל אלה. ממך, קודם כל אתה במרכז וממך יוצאים. זאת אומרת? ההחלטה צריכה להיות אצלך. לא, ההחלטה צריכה להיות נהייתה, מה אתה רוצה לה? כלומר, קודם כל יוצאים ממי אני. אני מאושר שעובד כדי שיהיה לו כסף, אוקיי? או אני מסופק שמטייל כדי שיהיה לו כיף, אוקיי? פה יש תנאים, אין מה לעשות, פה יש תנאים. השאלה אם את התנאי אנחנו שמים על מי שאנחנו. האם אם אני עובד ואין לי כסף אני מפסיק להיות מאושר? לא. זאת השאלה. האם אם יש לי כסף ואני
או אין לי כסף ואני לא יכול לקנות דברים, אני מפסיק להיות ממומש. ממש לא. ובכל זאת, רובנו נמצאים בתוך המשוואה הזאת. הסדנה להפוך מניצן לפרח היא סדנה שעובדת על זה. על איך אני שומר את המקום הזה, תודה, איך אני שומר את המקום הזה בלי התנאים האלה, כי התנאים האלה קיימים, ביקום הפיזי קיימים כל התנאים האלה. אין מה לעשות, אם אני רוצה כסף, או צריך לעבוד, או משהו אחר, אבל משהו אני צריך לעשות בשביל הכסף, לבנות, לעבוד, להתפלל. להרוג מישהו שיוריש. אריאלה. אריאלה. כן, אני צריך להרים את הטלפון כדי לדעת, אני צריך לגשת לבנק, משהו אני צריך לעשות בשביל שיהיה לי כסף. הסדנה להפוך מניצן לפרח היא רגע לשתות, להיות בפנים ולראות איך אני, ואז לחבר את זה לכל הסיטואציות שקורות שם. היא לא מדברת על המודעות, כי כולנו יודעים את זה. היא מדברת על איך אני מחבר את המודעות הזאת לחיים האמיתיים. אני מבקש מכולם לעצום עיניים ולהסתכל על מה הם היו רוצים להיות. לקחת נשימה ולראות איך הם חווים את עצמם. ועכשיו, מתוך המקום שאתם, לאנשים שבכם, יש לי מסר. שבשבת ישמעו הרבה שירים כאלה. מי שרוצה לדעת קצת יותר על הדרך שאני מאמן ולהתאמן, מחר בערב בכפר יונה אני נותן ערב אימון מתנה של שעתיים, 7:30 עד 9:30, ובו אני קצת אתן עוד טעימות גם מהסדנה, אבל בעיקרו ערב של אימון. ויש לי עוד זמן? עוד 2 דקות. אז בזמן שנותר, אני מבקש ממישהו שראה משהו רק מההצגה הזאת ובמשיר שישתף. אם יש מישהו כזה שראה רק מה2 דקות האלה. רגע, אבל השאלה אם זה כאלה שהיו בסדנה כזה לא. מי שעכשיו ראה משהו. כן. מה ראית עלייך? מישהו שראה עליו משהו מתוך הנקודה הזאת ורוצה, כן. תודה, ענת. דרך אגב, אמרת תודה. כן. ראיתי את עצמי מנגן עם עזרי גילה, נכון? לא? לא, זאת אילנה. מי ששר. לא. לא, אוקיי. תאמיני בעצמך זה של... מורן אהרוני. ראיתי את עצמי עכשיו מנגן, אני צופף. ואיך זה הרגיש לך? נפלא, כן. ראיתי את עצמי כבודה, שמן. למה לצפות? ומוקפת במלא תלמידים, מאושרת, מחייכת, וסוף סוף מדברת בחופשיות, את כל הידע. היה כיף. כן. שאלתי את עצמי, דיברת על אבי, אז שאלתי את עצמי, מה החס, כאילו אני כן אומרת שאני מאושרת, כן זה וזה, ומה שאני רוצה זה כאילו, יותר כאילו. זה מה שאני זמין אותך לשאול אותך, מה מחזיק
כלפי מטה, זאת אומרת, מה הכבדות? אחרון. לא? 3-2. אז המון תודה, אני נהניתי. אתם מוזמנים גם אחר כך לשאול ולדבר. זה המקום של אילנה בסדנה הקרובה. מי שעשה את הסדנה, מי שעשה פגישה עם ניצן לעמוד רגע, יפה. אני רוצה. יופי. את נורא רוצה? טוב, אז... תמיד יש לי יותר מדי סימנים, אז זו הזדמנות להוריד אחד. כן. טוב, אמרה לי השבוע חברה, שמאז שהצטרפתי לביז, היא רואה בי שינוי אישיותי עצום. זה היה לך מושג מעבר לעסקים והכל. ואני רואה את נקודת המפנה בסדנה שעשיתי אצל ניצן. זה פשוט, קודם כל זה לא, יוצאים משם ולא מבינים כלום. לא מבינים כלום. זה מחלחל לאט לאט אחר כך. ופתאום חלק מההתנהגות משתנה. החשיבה עצמית משתנה. אני היום כשמדברים על שלושת הדברים האלה, אני בכלל לא מתחילה מהדו והאל. אני יודעת שהכל מתחיל בבי. אני יודעת את זה לא בראש. אני יודעת את זה ברגשות, אני יודעת את זה בבטן. ואני חושבת שזה הכל תודות לסדנה הנפלאה הזאת. טוב, אני גם הייתי עם ניצן, עם מירי, הייתי בסדנה של ניצן, ובאמת בתור מטפלת לבוא לסדנה ולחוות בעצם מבחוץ משהו זה מאוד לא פשוט. אבל ניצן וגם דרך אחת קצת עבודה אישית יש לו יכולת מדהימה בפשטות, כמו ששמתם לב, לגעת בנקודות מאוד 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 עמוקות ולעזור להם לצאת החוצה. אני ממליצה לכל מי שלא חווה את הסדנה הזאת, ללכת, להתנסות, לעשות משהו שונה, לצאת מהקופסה כדי להרים את עצמכם איזושהי קופצה קדימה. אז יש לנו הזדמנות. אילנה. דווקא אילנה. נכון. טוב, אני רוצה לדבר על דברים שעוד לא עשינו. היא גם הייתה איתנו בסדנה. כן. טוב, כמובן שעשיתי את הסדנה של ניצן. אז אחד היתרונות המאוד מאוד גדולים, אנחנו קוראים לזה משפחה, זה שאחרי שפעם אחת חווים את החוויה, וזה באמת חוויה, כי לא כל כך מדברים הרבה, זה לבוא אחר כך ולהמשיך להתאמן. וזה בית נפלא להמשיך להתאמן בו. ולהתאמן עם ניצן זה חוויה גם בפני עצמה, מכיוון שיש משהו בדיוק ובעדינות שמביא כל בן אדם שרוצה לעבוד על משהו, כל אחד זה הבחירה שלו, להגיע למקום שממנו יפלו הסימונים ומשם להמשיך לבד. תוספת קטנה למה שאמרה. קטנה. הומור וההומור שזה אחד הדברים הנפלאים ואוכל נהדר. עירית גם הייתה איתנו באותו. מי שירצה להמשיך לפרגן לו אחר כך בסבב, בבקשה. אנחנו, כן, בוא תיקח כיסא, אנחנו נשאר ככה כבר ונתחיל בסבב של הפרגון.